בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. מכון הרומני לתרבות בתל אביב מארח בין התאריכים 21 ליולי עד 22 לספטמבר את התערוכה הדוקומנטרית 75 שנים של יחסים דיפלומטיים רצופים בין רומניה לישראל, המאורגנת על ידי שגרירות רומניה במדינת ישראל. הפתיחה הרשמית של התערוכה התקיימה ב-10 לאוגוסט וכללה דיאלוג בין רדו יואניד, שגריר רומניה בישראל, תמר סמש, לשעבר שגרירת ישראל ברומניה בתקופה 2015-2018, יחד עם מרטין סלמון, המנהל של המכון הרומני לתרבות תל אביב, על שלבי הפרויקט הזה תוך התפתחות היחסים הבילטרליים. השגריר רדו יואניד דיבר על ההיסטוריה של היחסים הבילטרליים והדגיש את העובדה שלמרות כמה רגעים מתוחים, רומניה לא נתקה את היחסים הדיפלומטיים עם ישראל ב-1967 לאחר מלחמת ששת הימים. שתי המדינות מקיימות מגעים מדיניים ברמה גבוהה ללא הפסקה. נכון להיום רומניה וישראל נהנות מיחסים אסטרטגיים מצוינים עם שיתוף פעולה מוצק בתחומים מרכזיים. השגריר הדגיש את החשיבות של הקהילה הישראלית ממוצא רומני שחבריה תרמו תרומה חשובה לפיתוח מדינת ישראל ואשר ממלאים תפקיד של גשר אנושי בין שתי המדינות ושני העמים. גברת תמר סמש דיברה על ההבדלים בחברה הרומנית במהלך שני המנדטים שלה ברומניה כשגרירה בתקופת 2015-2018 וכרפרנטית ראשונה בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90. היא שיתפה פרטים על מעורבותה בעבודה סוציאלית ויישום מרכיב דיפלומטיה תרבותית חזקה במהלך כהונתה. את הפגישה הנחה מרטין סלמון, מנהל של המכון הרומני לתרבות תל אביב, שנזכר באירוע שארגן המכון הרומני לתרבות תל אביב ב-2018, שגריר ברומניה, שנועד לציין בזמנו 70 שנים של יחסים רצופים בין שתי המדינות. פרויקט התערוכה מציין את השלמתם של 75 שנים של יחסים דיפלומטיים רצופים בין רומניה למדינת ישראל, והוא בנוי סביב אישיותו של האומן הישראלי ממוצא רומני ראובן רובין, הנציג הדיפלומטי הראשון של ישראל בבוקרשט בשנת 1948. יתרה מכך, התערוכה הנוכחית הוצגה לראשונה לקהל הרחב ביוני 2023 במוזיאון ראובן רובין בתל אביב, מקום סמלי להיסטוריה של היחסים הבילטרליים. השגריר רדו יואניד וצוות השגרירות התרשמו מאוד מהביקור בהוד השרון ובמושב נווה ירק. מארחנו סני סנילביץ', יזם ישראלי מצליח, ואימו קיבלו את פנינו. אימו גברת נפלאה עם רוח תוססת וחוש הומור חד. היא הגיעה מרומניה לישראל בתחילת שנות ה-50 ובנתה לעצמה חיים מוצלחים. מושב נווה ירק נוסד בשנת 1951 על ידי עולים מרומניה, כתבו נציגי השגרירות. במהלך הביקור בהוד השרון התרשמנו לפגוש את אנטיטאו, הסטארט-אפ המהווה חלק ממרוץ המחקר העולמי שמטרתו הפקת אנרגיה נקייה באמצעות היתוך גרעיני, הודות לתגליות מדעיות חדשות. קיבלנו מידע מצוין מהמייסד המשותף והמנכ״ל עודד גור לוי, לשעבר מפקד כוח הצוללות שמוביל צוות צמרת, כתבה שגרירות רומניה. סגן שגריר ישראל ברומניה, אמיר סגרון, סיים את המנדט שלו. לאחר 3 שנים נפלאות, הגיע הזמן להיפרד מסגן השגריר שלנו, כתבה הנציגות הדיפלומטית הישראלית. התשוקה והכישרון שבהם ביצע אמיר
את פעילותו הדיפלומטית באו לידי ביטוי בתרומה המהותית לחיזוק היחסים בין ישראל ורומניה, הוסיפה השגרירות. במהלך השלוש שנים ששהה ברומניה, אמיר ריכז את הפיתוח והיישום של פרויקטים רבים בתחומים חשובים ליחסים הדו-צדדים, כגון חדשנות, טכנולוגיה, חקלאות, הסביבה האקדמית, תרבות, בריאות, ביטחון, תיירות ועוד רבים אחרים, הוסיפה הנציגות הדיפלומטית. לצערי, הגיע הזמן להיפרד מסגני המצוין אמיר סגרון, מאשתו האהובה יעל סגרון ומשלושת הבנים שלהם, אמר שגריר ישראל בבוקרשט, ראובן עזר. הודיתי לשניהם על ידידותם האישית, כיוון שהם מילאו בזכות הלהיטות והכישרון שלהם תפקיד חשוב כל כך בשגרירות הישראלית ברומניה, ועל התרומה משמעותית לפיתוח היחסים הגדולים בין ישראל ורומניה, אוסיף עזר. אורחים רבים וחשובים שהגיעו להיפרד ממך, אמיר, הם עדות טובה על הכבוד לעשייתך כאן ועל החותם שאותרת באמצעות הפרויקטים הרבים שלא היו מתבצעים בלעדיך, הכריז השגריר עזר. סדרת קונצרטים בחצות של הלילה במסגרת מהדורת השנה של הפסטיבל הבינלאומי ג'ורג'ה אנסקו מגיעה עם 11 רסיטלים על במת האתנאום הרומני בבוקרשט בין הראשון ל-23 לספטמבר. בשמילי לספטמבר יפגוש הקהל את אחד מנגני המנדולינה המפורסמים בעולם, אבי אביטל הישראלי, יחד עם אנסמבל בין העולמות ומקהלת רוסטובי, פרויקט מוזיקלי שיסד הסולן בעצמו, הבוחן ז'אנרים מוזיקליים שונים ומגוונים, המדגימים את הקשר ההדוק בין הקלאסי לפולקלור. התוכנית תכלול יצירות מהפולקלור הגיאורגי וריקוד החופש מת ניקולוס רחבלי. ב-15 לספטמבר מתקיים הקונצרט של התזמורת הקאמרית היהודית ממינכן בניצוחו של דניאל גרוסמן. על הבמה יעלו הזמרת ממוצא ישראלי חן רייס, אמנית של האופרה הממלכתית של וינה, וגם הכנר הצעיר טסילו פרובסט, חתן פרס התחרות הבינלאומית ג'ורג'י אנסקו 2020-2021. התוכנית תכלול יצירות וקונצרטים של האחים מנדלסון, פליקס ופני הנסל מנדלסון. המהדורה ה-26 של הפסטיבל הבינלאומי ג'ורג'י אנסקו, המאורגן מאז 1958, מתקיימת בין ה-27 לאוגוסט ל-24 לספטמבר, ונושא המהדורה הוא נדיבות באמצעות מוזיקה. התוכנית כוללת למעלה מ-3,500 מהאומנים המפורסמים בעולם, למעלה מ-40 תזמורות מ-16 מדינות, יצירות אופרה בהשמעה בכורה וקונצרטים חינוכיים לילדים. לרגל חגיגות יום השפה הרומנית, אחד התאריכים החשובים בלוח השנה של הדיפלומטיה הציבורית והתרבותית, מכון הרומני לתרבות בתל אביב מארגן סדרת אירועים ספרותיים בתל אביב ובחיפה בהשתתפות הסופרת קורינה אוזון. האירועים התקיימו ב-31 לאוגוסט במטה במכון הרומני לתרבות בתל אביב, והימשכו בראשון לספטמבר בחיפה באירוע שנערך בשיתוף ארגון הסתדרות עולי רומניה חיפה שיערך את האירוע. באירועים שנערכים בשפה הרומנית התארחו קורינה אוזון סופרת, דן רומשקנו מבקר ספרות, ג'ורג'ה שימרלינג בלוגר ספרות. המצגות התמקדו בספריה של הסופרת הרומנית קורינה אוזון, מישהו בעיר הזאת אוהב אותך 2023 וסיפורים כתובים על כף היד מ-2022. את האירוע במטה מכון הרומני לתרבות בתל אביב ישלים רסיטל מוזיקלי עם יצירות רומניות בביצוע זמרת הסופרן הישראלית ממוצא רומני מוניקה שוורץ.
במקביל, הפרויקט הוא חלק מסדרת האירועים שמטרתם קידום בישראל של התוכנית תמישורה בירת התרבות של אירופה 2023. קורינה אוזון פרסמה ספרים רבים. היא המפיקה של הפודקאסט רשת הסיפורים. לקורינה אוזון גם ניסיון של 10 שנים בעיתונות החוקרת ושנתיים בטלוויזיה כמפיקה.